בוא ננסה לברר, ואנחנו נעשה את זה בעזרת הפרופסור פנחס אלפרט, שהוא מומחה לאקלים אוניברסיטת תל אביב. שלום לך, אדוני. שלום, שלום. אז נתונים מאוד מדהיגים לכאורה, פיקים שנרשמים השנה בכל מיני מקומות בעולם. תראי, לא כל פיק שייך להתחממות כדור הארץ. היו לנו פיקים בעבר, וימשיכו להיות ערכים קיצוניים גם בעתיד. אבל מה שמטריד אותי כמומחה לאקלים, זה שזאת מגמה שנמשכת, ואנחנו רואים יותר ויותר אירועים כאלה, שמתאימים למה שהמודלים של התחממות כדור הארץ אומרים לנו שהולך וקורה. זו הפעם הראשונה, לא הפעם הראשונה, סליחה, אני כבר שואל הפוך. זאת לא הפעם הראשונה שהעולם התחמם לאורך ההיסטוריה, נכון? זה פעם ראשונה שזה קורה בגלל פעילות האדם. ומה זה משנה? הרי בסוף זה לא משנה מי גורם לזה, בסוף משנה איך אנחנו צריכים לחיות עם זה. זה נכון, אבל פה אנחנו אחראים. התקופה הזאת נקראת אנתרופוסן. זו תקופה שראשונה בתולדות ההיסטוריה של כדור הארץ, שהאדם מכתיב את האקלים. כשאתה שומע את נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ מתכחש בכלל לתופעה הזאת, וארצות הברית יוצאת מהסכם פריז, מה זה עלול לגרום שעוד כמה שנים אנחנו נעמוד בפני מצב עוד יותר חמור? תראי, טראמפ הוא יחיד, והוא הולך כנגד ההסכמה המדעית הנרחבת ביותר, כולל הסכמה מדעית שיש בארצות הברית כמעט בכל מגזרי המדע. הוא הולך לכיוון הזה מסיבות שלו, אבל התיאוריה המדעית פה היא ברורה למדי. במקובלת, כפי שאמרתי, על כל המדענים כמעט. אנחנו מריצים מודלים של שינוי אקלים, ואנחנו כבר 30 שנה, ואנחנו רואים את זה הולך ומתממש מול עינינו. אז לפי המודלים האלה, איפה נהיה בעוד כמה שנים? ערכי הקיצון הולכים ומחמירים, ונהיים יותר ויותר גרועים. אני אולי אצטט מחקר של חברי מקפריסין, מגרמניה, שאומר שהאקלים של ניקוסיה בסוף המאה הזאת יהיה כמו האקלים של קהיר. אם אני רוצה להשוות, האקלים של ירושלים יהיה דומה כנראה גם הוא לקהיר. מה הפערים למי שלא יודע? מה ההבדלים? מה שקורה בקהיר, הטמפרטורות הן הרבה יותר גבוהות. אני מקווה שבצד של הגשם, אנחנו לא נהפוך להיות כמו קהיר. לפחות המודלים לא אומרים לנו את זה. אבל בצד של הטמפרטורות, אנחנו צועדים יפה לטמפרטורות גבוהות יותר ויותר. אז אם צריך לתרגם, פרופסור, אם צריך לתרגם את זה למעלות, אז ב-2000... 100, הטמפרטורה בירושלים תהיה, תן לי מספר. אני אתן לך מספר, תראה, הערך הנפוץ בירושלים בקיץ, בשנות ה-60, היה בסביבות 29, 28-29. היו ימים. היום אנחנו מתגעגעים ליום כזה, 28-29. היום יש לנו הרבה ימים בסביבות 34-35. ובעוד 20 שנה? 80 שנה? עוד 80 שנה, הערך האופייני הוא בסביבות ה-37-38. יאו, ולדי. טוב, מזל שאני לא אהיה פה, מה אכפת לי? פרופסור פנחס אלפרט, מומחה לאקלים, לא מי יודע מה החדשות שאתה מביא לנו הבוקר. זה החדשות שלצערי לא השתנו כבר 20-30 שנה. יש שלג באירופה בכלל בעוד 80 שנה? ערכי הקיצון,
גם בצד החם וגם בצד הקר מתגברים. ולכן אני לא, זה בתחזיות. יהיו לנו גם ערכי קיצון של שלגים כבדים מאוד באירופה. הבא. לגבי ירושלים זו שאלה מאוד מאוד מעניינת. האם בכלל יהיו שלגים בירושלים? שאלה טובה. פרופסור אלפרט, נתחמם עם החדשות האלה, אני לא יודע איך להגיד אפילו, זה לא חדשות מחממות לב. תודה רבה לך שדיברת איתנו הבוקר הזה. תודה לכם, תודה לכם.